שלום, כאן אבי לרדו ומשה אסולין. אנחנו בחרנו להציג את הכלי קהוט. קהוט הוא בעצם אתר אינטרנט שמאפשר ליצור שאלונים, קבוצות דיון וסקרים אינטראקטיביים, כאשר המטרה היא בעצם לשמש ככלי עזר להנחיה של קבוצות, של מפגשים חברתיים כמו ערבי גיבוש, פגישות מחזור, פגישות עבודה וכדומה. כמובן גם לשמש כלי עזר למנחי קבוצות ולאנשי אקדמיה מעוניינים ליצור שאלון או סקר ולעשות זאת בזמן אמת מול התלמידים. טוב, אז איך מתחילים? קודם כל ניכנס לאתר האינטרנט של האתר. הכתובת היא kahoot.it ובעצם נגיע למסך הזה. כמו שאנחנו רואים, המסך מחולק לשניים. יש לנו אפשרות להכניס את המספר של המשחק או של הסקר שאנחנו רוצים להצטרף אליו. אנחנו עוד נגיע לזה בהמשך. יש לנו אפשרות נוספת, והיא כאן למטה, ליצור שאלון חדש שלנו. אנחנו נלחץ על האופציה הזאת. עכשיו אנחנו נגיע למסך הזה. המסך הזה מבקש מאיתנו בעצם להירשם לאתר. אנחנו באמת ניצור משתמש חדש. המסך הראשון שאנחנו נראה הוא המסך הבא, שבעצם דורש מאיתנו לבחור מה התפקיד שלנו. ניתן לבחור האם אנחנו מורים או האם אנחנו סטודנטים, האם יש לנו עסק שאנחנו רוצים אותו בשביל גיבוש של העובדים, או שאנחנו סתם רוצים ליצור איזה ערב חברתי. נניח ואנחנו בוחרים באפשרות הזאת. עכשיו נפתח לנו כאן פרטים אישיים שאנחנו צריכים להזין. לצורך העניין נקליד פה את הפרטים האישיים שלנו. ונלחץ על Create Account. והנה, עכשיו הגענו למסך הראשי של האתר, והוא כאן מאפשר לנו ליצור את השאלון או את הסקר הראשון שלנו. נניח ואנחנו בוחרים בשאלון אינטראקטיבי, אנחנו רוצים לעשות ערב גיבוש לכל החברים. אנחנו נלחץ כאן על Quiz. ונתחיל בשאלה הראשונה. קודם כל, איך קוראים לה, מה אני בעצם רוצה שיהיה ב... מה השם של הקבוצה, של השאלון בעצם? בדיוק, מה השם של השאלון. נניח ואנחנו רוצים לעשות סקר בחירות. מצוין. הגענו עכשיו לדף הראשי של יצירת השאלון. כמו שאנחנו רואים, כתוב לנו פה question 1, זאת אומרת השאלה הראשונה שתופיע בשאלון. לצורך העניין, מי לדעתך ינצח בבחירות? נכון שאנחנו כבר אחרי הבחירות, אבל נניח. בסדר, שאלנו את השאלה. כאן יש לנו אפשרות להוסיף תמונה שתופיע על המסך, שיכולה לתאר את השאלה שלנו. כאן למטה יש לנו מקום לארבע שאלות, סגנון אמריקאי. בואו נגיד שאנחנו רושמים ליכוד, מחנה הציוני, נקרא לזה הבית היהודי, או אף אחד. עכשיו, אנחנו חייבים בשביל להמשיך לסמן תשובה נכונה. אז כדי שלא נצא אף, שלא נצא פוליטי מדי, נניח ואנחנו מסמנים שהתשובה הנכונה היא אף אחד. בסדר. יש לנו שאלה ראשונה מוכנה. אנחנו יכולים גם לבחור האם השאלה הזאת תקבל ניקוד או לא תקבל ניקוד. וכולי. אפשרות בעצם להוסיף תמונות שאתה אם אתם מעוניינים ולהוסיף וידאו, סרטון קצר לפני השאלה. לקבוע זמן ריצה שנותן לך כמה זמן ניקח על השאלה עד שאתה שאפשר לענות עליה כאילו בעצם. זהו בעצם, זאת שאלה ראשונה. נניח ואנחנו רוצים ליצור עוד שאלה. אז אנחנו לוחצים כאן למטה על כפתור Add Question, והנה אנחנו נמצאים בשאלה שנייה. יפה. לצורך העניין אנחנו לא נעשה עוד שאלות, כי זה
סתם להעריך את ההסבר. נמחק את השאלה הזאת, אחרת זה לא ייתן לנו לשמור. נניח וסיימנו את השאלון שלנו. בסדר? אנחנו נלחץ כאן למטה על Save and Continue. והגענו כאן לשלב האחרון בעצם של יצירת הסקר. אנחנו צריכים לתאר בקצרה את השאלון שעשינו, שאלון בחירות, אינטראקטיבי. לחברי, אני יודע, לחברי הקורס. לחברי הקורס הנחמדים שלנו. כאן אנחנו נבחר מי הקהל היעד שלנו. זה יכול להיות הבית ספר שאנחנו נמצאים, האוניברסיטה וכו'. בוא נגיד שאנחנו בוחרים חברי הקורס, אז נגיד שזה יוניברסיטי. אנחנו יכולים לתת פה תגיות לסקר שלנו. בוא נגיד שבזה זה מסתיים. אנחנו לוחצים על Save and Continue. אנחנו יכולים לבחור פה תמונה שתייצג את השאלון שלנו. לצורך העניין כרגע לא נלאה בפרטים, נלחץ כאן למטה על דן, ואפלא ופלא יש לנו סקר בחירות. טוב, אחרי שיצרנו את השאלון שלנו, אנחנו נלחץ כאן למעלה על מי קהוץ, בעצם המשחקים שיצרנו, נגיע למסך הזה. אנחנו נבחר בסקר הבחירות שיצרנו ונריץ אותו. ככה נראה בעצם המשחק שלנו. יש לנו אפשרויות פה ככה לפני תחילת המשחק, אנחנו נריץ את המשחק, ובעצם עכשיו אפשרי להצטרף למשחק באמצעות כל סמארטפון, טאבלט, מחשב, אפילו יש מוזיקה ברקע, כמובן הכל דרך האינטרנט, דרך הדפדפן. נכנסים לכתובת kahoot.it, מזינים את המספר של המשחק ונכנסים לשחק. כל משתמש כמובן מקבל מספר אחר, ככה... כן. נעשה שנייה להיכנס. אחרי שבעצם הזנו את המספר של המשחק, אנחנו נצטרך לבחור שם. סוף העניין נבחר שם. אנחנו בפנים. כאן, באתר של מנהל המשחק, אנחנו יכולים לראות שהצטרף עכשיו שחקן, שזה בעצם אנחנו. שחקן אחד שהצטרף, נניח וכל השחקנים שלנו הצטרפו, זה יכול להגיע לגם 20 שחקנים ביחד. יכולים לראות את השמות שלהם כאן. נבחר להתחיל את המשחק, נחץ Start Now, והנה כאן מופיעה לנו השאלה הראשונה. כלומר פה התמונה הייתה אמורה להיות כמו שאנחנו בוחרים? כן, אז השאלה הראשונה מופיעה על המסך, מי לדעתך ינצח בבחירות? זה בעצם המסך הגדול שמופיע לכל המשתמשים, נניח באמצעות ברקו, מופיע על מסך גדול, וזה מה שמופיע לכל אחד באתר שלו או בסמארטפון, אדום, כחול, ירוק וצהוב. כמובן לפי צבע של כל התשובה. כן, לכל תשובה יש את הצבע שלה, כמובן אנחנו רואים פה את הזמן, ואנחנו בוחרים, נניח ואנחנו בוחרים את התשובה הירוקה, אף אחד, וסומנו כצודקים. כקורקט. עכשיו, פה בדף של המנהל המשחק אנחנו יכולים לראות כמה משתמשים ענו נכונה על השאלות. לצורך העניין רק אנחנו היינו במשחק, אז יש לנו אחד מאחד. אנחנו נעבור לשאלה הבאה. בעצם אין שאלה הבאה, אבל במקרה והיה, אז היינו עכשיו ממשיכים. אפשר ליצור המון המון שאלות. ובעצם ליצור משחק אינטראקטיבי מאוד מאוד נחמד, לקבוצות גדולות, עם ניקוד, והניקוד הוא כל הזמן ככה מתעדכן משאלה לשאלה. אז בעצם זהו, זה הטבלת המובילים שלנו. נבחר לסיים את המשחק, בהנחה שסיימנו אותו. וכאן, גם בסוף אנחנו רואים מי המשתמש שניצח, כמה תשובות נכונות היו לו, כמה תשובות שגויות היו לו. גם כאן, בדף של המשחק, אז כתוב לנו פה שאנחנו מקום ראשון, לצורך העניין גם יש לנו מספר נקודות. זאת אומרת, אתם לא רואים כי המסך... המסך הוא קצת חצוי, אז באמת לא רואים את הניקוד, אבל זה בעצם הכלי, כלי מאוד נחמד, יכול להעביר ערבים, ערבים משפחתיים, מאוד מאוד בכיף. וזהו, תהנו, אנחנו שמחנו להעביר את החומר הנלמד, מקווים שזה ישמש אתכם. להתראות.